עושה אתה, צלם. שומע? סגר לי. שלא יסתכלו על זה. שומע? איזה נרקומן אחד רוצה להיכנס לגן חיות. בא שאומר שהגן חיות, עושה לו כפרה עליך אח שלי, תעשה לי טובה, תיכנס לגן חיות, לראות מה חדש, מה לא חדש, ואמא שלך תיכנס. הוא אומר לו, מה פתאום אתה מסלול, אתה תעשי בלגן, אתה סט לנרקו, לך מפה, אני כל לשכנע אותו, עושה לו כפרה עליך, תעשה לי טובה, ואמא שלך, אני לא עושה כלום, נכנס, יוצא נגמר לסיפור. הוא אומר לו, יודע מה, הביא לך 3 חיות, אם אתה מזהה אותם, אתה נכנס. מתאים, הנרקומן עושה לו, על העיני, משהו טובי, על העיני. בא מביא לו נחש, הוא אומר לו, מה זה? הוא אומר, מסתכל, עושה לו, מה סגר איתך? זה נחש. הוא אומר לו, יפה. בא מביא לו נמייה, הוא אומר לו, מה זה? הנרקומן עושה לו, מה סגר איתך? זה נמייה. הוא אומר לו, יפה, וזה פעם אחרונה אתה נכנס. בא מביא לו קנגורו הגבוהים. הוא עושה לו, מה זה? הנרקומן מסתכל, עושה לו, מה סגר איתך? זה שפן בן 40, 45.